הטבע הוא אמצעי מדהים כדי להעצים מיומנויות ויכולות של ילדים, להגדיל את הביטחון העצמי שלהם ולחבר אותם לעצמי הטבעי שלהם. אנחנו מתפתחים במיומנויות חברתיות, ביכולת מוטוריקה עדינה ומוטוריקה גסה. מפתחים את החושים שלנו, אם זה השמיעה, הראייה, המישוש. זה נותן כל מיני מיומנויות, כמו איך להשתמש באש, איך להשתמש בסכינים ואיך להיזהר מהם. אני אוהבת את החוג בגלל שאפשר להתחבר לטבע ולעשות מלאכות מגניבות. אני אוהב את המשחקים, אני אוהב את הגילוף, אני אוהב את המלאכות, אני אוהב להכין אש, אני אוהב להיות ביער הזה. עשינו התבודדות כזאת ביער, כמה שעות, וישבנו ביער, ופגשתי שועל, וזה היה מדהים לראות את זה, והיה חיבור כזה לטבע שלא הרגשתי קודם. הילדים מרגישים הרבה יותר בנוח וביטחון בטבע. ואני חושב שזה משפיע על השלוות נפש, גם שלהם כילדים וגם אחר כך כמבוגרים. אנחנו כולנו יודעים, מחקרים מוכיחים את זה, שהטבע תורם גם לבריאות הפיזית וגם לבריאות הנפשית של כל בן אדם. ואני רוצה לחבר אנשים יותר ויותר לטבע, כדי שיזכו מהמתנות שלו.